עוגה? איפה? איפה העוגה? אמיתי? אין. אין. עכשיו איתן, מכבה את הנרות? אני מובילה לסרש משהו. זה יכול לדעת. 1. שתיים. יאבא תעזור לכבות את הנרות. עמית, לאן הלכת? כל הכבוד, שתזכה לשנה הבאה עד 120 שנה. איתן, אתה רוצה להגיד משהו לכל האורחים? אתה רוצה לאחל משהו לאיתן? נו בוא, עכשיו אנחנו מרימים. לאן? אתה רוצה לאחל לאיתן משהו ליום הולדת? מה? זה יהיה לו כיף. כן. אתה שומע איתן? יחיה עד 120 שנה. יפה, ואמיתי, מה אתה רוצה? והוא ימשיך להיות טוב כמו שהוא טוב היום. הוא כזה טוב? אבא! איתן. אז עכשיו... כן. אתה רוצה שימשיך להיות כזה שובב? כן. כן. עמית, גם אתה רוצה לאחל משהו לאיתן? המשפחה שלו. אז בוא לפה, שיראו אותך במצלמה. מה אתה רוצה תסתכל לאחל עליי לאיתן? ותגיד. שיהיה לך תמיד כיף, תמשיך להיות כזה חמוד, כן. ותחיה לעין. או, יפה. וואו. שמעת איתן? אני גם מאחלת לך שתמשיך להיות כזה מתוק, שתלמד לדבר ותוכל להסביר לנו את כל הדברים שאתה רוצה להגיד, ושאתה והאחים שלך תהפכו להיות החברים הכי טובים בעולם. אני כבר. ואתם רוצים להעניק לו את המתנה שקניתם לו בכספכם? כן. כן. יש פה מתנה! אני באמת לא מאמין, איזה מתנה ענקית קניתם לו. תנו לאיתן לפתוח. רגע, איתן מתנה! אתה רוצה שאני אספר לך מתנים? כן, ספר לי. קנינו אוהל עם מלא כדורים. מה? כן, כי הייתי לא אוהב כדורים. איזה רעיון מעולה. לעזור לך איתן? אני אעזור לך. וואו! אוהל עם כדורים! את האוהל עם מלא כדורים. בוא תיתן לו. בוא נפתח לך את האוהל. לפתוח. יש כדורים בפנים ויש... רגע, צריך... איתן אוהב כדורים. נכון, איזה רעיון. איתן, אתה אוהב כדורים? איתן, אתה אוהב כדורים? כן, איתן אוהב כדורים, נכון איתני?